כולכם יושבים כרגע על כיסא. אם נוריד רגל אחת מכיסא, מה יקרה? אתם לא תשבו, כן, אתם לא בדיוק תשבו. אם נוריד שתי רגליים מהכיסא, אתם תשכבו, נכון? או שתקבלו צורה אחרת. אוקיי? אותו דבר גם במוצר מידע. כדי שהמערכת העסקית שלכם תהיה חזקה ויציבה, אתם צריכים ארבע מוצרים. כאשר מוצר ראשון זה מוצר חינמי, שאנשים קוראים אותו, לומדים אותו, ומבינים בעצם במה אתם עוסקים, מה אתם מוכרים. אחרי המוצר הזה, אם בן אדם מתעניין, הוא עובר למוצר, אני קורא לו מוצר פרונט, מוצר זול, בוא נקרא לו ככה, אוקיי? בן אדם קונה את המוצר הזול הזה כדי להתרגל לשלם. כי הרבה יותר קל למכור ללקוח שכבר משלם, מאשר ללקוח שעדיין לא שלם שקל. וללקוח הרבה יותר קל למכור המוצר זול מאשר ישר מוצר יקר. כאשר אתם נכנסים לחנות שאתם לא מכירים אותה, מה אתם עושים? אתם ישר קונים את כל המדפים? לא. בואי נעשה זה, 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 בואי נראה, טעים, לא טעים, אחרי זה נחליט. נכון או לא? בדיוק אותו דבר כאן. באדם צריך קודם כל לקנות זול, אחרי זה אתם מוכרים לו בעצם את, בואו נקרא לו, קורס עיקרי, שרק כאן אנחנו מתחילים להרוויח את הכסף, כאן בעצם, כאן אנחנו לא מרוויחים כלום, כאן אנחנו מרוויחים מה? לקוח, בדיוק, כאן אנחנו מרוויחים את הלקוח, כאן אנחנו מרוויחים כבר כסף, והכסף בעצם אנחנו מרוויחים בייעוץ. זאת אומרת, כאשר לקוח כבר כאן הקורס, אבל לא רוצה לעשות את זה בעצמו, הוא רוצה לעשות את זה יחד איתך. אוקיי? ופה בעצם אתם מפעילים את כל הכישרונות שלכם, את כל החוזקות שלכם, כדי להביא את הלקוח הזה לתוצאה. יש מבין?